לא דיברנו כלל על המתמטיקה של המחשב. נכון, השארתי זאת לסוף, מפני שזהו תחום צעיר יחסית. זוהי מתמטיקה הבודקת את התהליכים המתמטיים עצמם, ושואלת שאלות כמו, מהי הוכחה? מהו חישוב? קחו למשל את מושג האלגוריתם. כל חישוב מבוסס על סדרת הנחיות, מרשם לפעולות שנעשות בזו אחר זו. כמו האלגוריתם של חיבור במאונח או האלגוריתם של חילוק ארוך? נכון, גם מרשם לעוגת שוקולד הוא אלגוריתם. מטרתנו כפולה, למצוא אלגוריתמים, כלומר מרשמים שפותרים בעיות מתמטיות נתונות, וגם להפוך את אותם אלגוריתמים לאלגוריתמים יעילים שיעבדו בזמן קצר, כי זמן מחשב עולה לנו כסף. המשחק שלפנינו קרוי מגדלי הנוי. שבע דיסקיות מונחות על מוט אחד. מטרתנו להעבירן למוט אחר. כללי המשחק פשוטים. בכל צעד מותר להעביר דיסקית אחת בלבד, ואסור לנו לשים דיסקית גדולה על קטנה ממנה. איילה תדגים לנו אלגוריתם לפתרון הבעיה הזאת. בבקשה. איילה, בכמה צעדים השתמשת? 127, ואינני מכירה דרך קצרה יותר לעשות זאת. באמת, ניתן להוכיח שאין דרך קצרה יותר. האלגוריתם היעיל ביותר לפתור את הבעיה הזאת הוא בין 127 צעדים. נסו זאת בבית. אתן לכם רמז, תתחילו עם מגדל בין 3 טבעות בלבד. אם תפתרו את זה, תעברו ל-4 טבעות וכן הלאה. איך כל חלקי המחשב מתקשרים זה עם זה? במובן מסוים זה כמו המוח שלנו. הרבה יחידות חישוב קטנות המבצעות פעולות במקביל ומרושתות זו לזו על ידי חוטי חשמל או תאי עצב. ניתן להשוות זאת לרשת כבישים או רשת טלפונים. גם כאן למתמטיקה חלק נכבד בהבנת מערכות כאלה. לפני כ-300 שנה הזדמן מתמטיקאי שוויצרי בשם ליאונרד אוילר לעיר קנינגסברג, וזהו דגם שלה. העיר הייתה בנויה על שתי גדות של נהר ועל שני האיים שבמרכזו. כל גדה חוברה לאי הגדול בעזרת שני גשרים, לאי הקטן בעזרת גשר אחד, וגשר שביעי חיבר בין שני האיים. אוילר נהג לטייל בקנינגסברג ושיישה את עצמו בשאלה האם יוכל לתכנן מסלול טיול כזה שיעבור על כל גשר פעם אחת ופעם אחת בלבד. אנו נדגים זאת בעזרת החבל שברשותנו. הבה נניח שאוילר יצא מן הגדה הצפונית, הנח את החבל שם, והוא מטייל, עובר על פני הגשרים. בואי תמשיכי. כן. שימו לב שכל גשר שהוא עובר נשרף, והוא איננו רשאי לעבור בו יותר, והוא סיים את הטיול שלו באי הקטן, איננו יכול לצאת ממנו. הוא לא עבר על הגשר הזה. אוילר לא הצליח לתכנן מסלול טיול שיעבור בכל גשר בדיוק פעם אחת. הוא ניסה שוב ושוב ונכשל. ואז הגה רעיון גאוני שהסביר בצורה יוצאת מן הכלל מדוע דבר כזה בלתי אפשרי. הרעיון גאוני אך מאוד פשוט, ואנחנו ננסה להבינו. בואו נניח לשם פשטות שאוילר יצא מן הגדה הצפונית והוא צריך לסיים את הטיול שלו בגדה הדרומית. תמר, כמה גשרים מחברים כל אחד מהאיים אל היבשות? את האי הגדול מחברים 5 גשרים ואת האי הקטן 3. שימו לב שמספר הגשרים 5 ו-3 הוא אי-זוגי. כל פעם שאנחנו נכנסים אל אי, אנחנו צריכים גם לצאת ממנו. ולכן אנחנו שורפים זוג גשרים. אם ניכנס בגשר הזה, נצא שוב, שרפנו עוד זוג, ושימו לב
שבגשר האחרון... אם ניכנס בו, ניתקע, ולא נוכל לחזור לגדה. הטיעון הזה מהווה הוכחה מדוע איננו יכולים לעבור על כל הגשרים ועל כל גשר רק פעם אחת. זוהי מתמטיקה שונה מאוד מזו שהורגלנו אליה. נכון, כל מקום בו יש חוקיות או מבניות והיגיון צרוף יכול לעזור לנו, שם המתמטיקה מתגלית. הבעיה של אוילר פתחה תחום חדש במתמטיקה, תורת הגרפים, המשמש היום, חוץ ממדעי המחשב, גם בחקר המוח האנושי ובכלכלה מתמטית. זמננו תם, ואני מקווה שנהנתם. אם לא הבנתם עד הסוף, לא נורא. שובו, בקרו בתערוכה, שחקו עם המוצגים, חישבו על מה שראיתם, שאלו שאלות, ואולי יום אחד תגלו שימוש מפתיע למה שראיתם היום. תודה רבה.